הבא, פני, וקלת הבת מצווה, מירי, בואו נעשה להם הרבה מחיאות כפיים. Yeah.
גדול.
Thank you.
אני אומרת מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה, דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו, בואו שעיו ותודה, חצרותיו ותהילה, הודו לו ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו והדור הדור אמונתו. אז כמו שאתם יודעים, הפרשת חלה זה בעצם עיקר הערב, אוקיי? יש את הבלונים, יש את השוקולדים, כל התפאורה מהממת, את כל האוכל הטעים, אבל העיקר, מה אנחנו לוקחים איתנו? אנחנו רוצים לקדם בברכה את אמא של מירי. אוקיי, אז היא רוצה להגיד את הברכה. Oh,
said, I want to make a seal, and I want to tell you something. So Tani wanted to make a seal, and I've never seen someone learn with such unbelievable intensity. He worked and worked and worked. He would sit at his recess in school, and he would plug away until he finished all of Seder Moed. Now we're going to hear a siyum on Seder Moed from Tani, the Bar Mitzvah boy. He's going to read us the last mission. לא אשכח פקודיך, כי
חג שמח הערב. Yeah.
Simen, Simen, Simen Toiv, Simen Toiv, I Mazel Toiv. Simen, Simen, Simen Toiv, I Mazel Toiv.